סביב המדורה כתבה ריקי זקן. סביב המדורה לפעמים אני רוקד, לפעמים רק יושב מתבונן בה באש. סביב המדורה אני מתרגש, בתוך האש דולקים צבעים. סביב המדורה לפעמים אני חולם, והאש מחממת, האש מהירה, נעימה ושותקת, שורפת את כל מה שלא צריך. סביב המדורה עשירה ואנחנו צוחקים. סביב המדורה לפעמים אנחנו מתחבקים.